ביום חמישי האחרון התקיימו ברצף שתי הפגנות של ארגוני זכויות בעלי חיים במרכז תל אביב. הראשונה, הפגנה שקראה להחרים את חברת התעופה אל על בשל מעורבותה בניסויים לאחר שמעל ל-100 חברות תעופה בינלאומיות הפסיקו להטיס קופים לניסויים. זה לא רק הפגנות, זה הפגנות בשילוב עם חרם צרכנים. ברגע שזה יפגע אל על בכיס, בהכנסות, אז אנחנו מאמינים שהם יפסיקו לעשות את זה. במחקר אפשר לעשות דרכים אחרות, יש הרבה אלטרנטיבות לניסויים בעלי חיים. ההפגנה השנייה התקיימה במחאה לניסוי אכזרי שמתקיים בימים אלה ממש, בשבעה חתולים, במחלקה להנדסה ביו-רפואית באוניברסיטת בן גוריון. ניסוי זה מתבצע בהמשך לניסוי קודם שנעשה בשני חתולים אחרים, שבו נוסרו גולגולותיהם והוחדרו למוחם עשרות אלקטרודות. כמו כל הניסויים בבעלי חיים בארץ, גם הניסוי הנוכחי וגם קודמו אושרו על ידי הוועדה הפנימית של האוניברסיטה, ועדה שבה חוקרי האוניברסיטה מהווים 90% מהרכבה, ואין בה שום נציג ציבור או נציג חיצוני כלשהו. בקשתם של ארגוני זכויות בעלי החיים לבקר במעבדה ולבחון את מצבם של החתולים ואת נחיצות הניסוי, נענתה בשלילה. על כן יצאו הארגונים במאבק להצלת שבעת החתולים ממסכת עינויים אכזרית. מדובר בניסוי במחקר בסיסי שאין לו שום קשר לרפואת אדם או להצלת חיים, והוא פשוט לא מידתי. במדינת ישראל האצבע על ההדק של ניסויים בבעלי חיים הרבה יותר מדי קלה. יש חשיבות גדולה למחאה ציבורית ולאמירה ציבורית חזקה וברורה. אנחנו לא מוכנים לחיות עם התעללות בבעלי חיים ועם התאכזרות בבעלי חיים.